שלום לכולם, מסכת אהובין דף ע"ט. אנחנו מתחילים מדף הניחת עמוד ב', שורה שנייה מלמטה. מלא אפר, אם מילא את החריץ, אם החריץ מלא אפר, יש חריץ בין שתי חצרות שהעומק שלו הוא 10 טפחים. אם הוא מלא אפר, אמרנו שזה ביטל את החריץ, ולכן עכשיו דינו כמו שאין חריץ ושתי החצרות מעורבים. אומרת הגמרא, ואפילו בסתם, האם הוא שם את זה, גם כשהוא שם את החול סתם, גם אז זה בטל. והתנן הרי כתוב במשנה במסכת אוהלות. בית שמילה הוא תבן או צרורות. אם מילה בית, לוקח בית, ממלא אותו תבן, ממלא אותו צרורות, ותלו, בטל. הוא בטל מדין בית, עכשיו הכל פה שם חול, זה כבר לא בית. ביטלו אין, לא ביטלו לא, דווקא אם הוא אמר, אני מבטל את החול הזה, את היוונים הללו, זה מבטל את הבית, אבל אם לא ביטל, זה לא מבטל. אמר אבונה, מנתן אוהלות, מי זה? נכון, זה משנה באוהלות, אבל מי אמר את זה? זה רבי יוסי. ולכן, אל תחייב אותי למה שאני אומר פה, זה לא רבי יוסי פה. היא רבי יוסי אומרת, גמר, היא פחשה מן עלי, הפוך, רבי יוסי אומר, הפוך, דתני, רבי יוסי אומר, תבן ונתיד לפנותו, הרי הוא סתם אפר, הוא בטל, אפר, ואם הוא תבן, ואני אומר, אני לא אפנה אותו בשבוע הקרוב כנראה, אז זה כמו אפר סתם, שהוא בטל, סתם אפר, אפילו בלי להגיד, בלי שאני ביטלתי, הוא בטל מעצמו. ואפר ועתיד לפנותו, הרי הוא כסתם תבן ולא בטיל. אפר כזה, שהוא יודע שהוא עתיד לפנותו, זאת אומרת, הוא אומר, עוד שבוע, אני יודע שעוד יום ומיים, בטוח אני אפנה אותו, אז זה כבר, הרי הוא כסתם תבן ולא בטיל, זה כבר לא בטיל. אז דווקא רואים, שאפר סתם, שחול סתם, הוא אמנם, הוא בטל. אלא אמר רבי יוסי, מנתן העירובין רבי יוסי. העירובין, המשנה שלנו, זה כמו רבי יוסי, שסתם אפר לא בטל, אבל המסכת בעולות, זה לפי שתי אחת. אומרת, הגמרא, רבי נבי דה ושהוא אמר, תומה שבת קרמית, אתה מקשה מדיני תומה לדיני שבת? מה זה קשור? ענה חיסור שבת, זה אפילו ארנקין, אני מבטל איש, בשבת, אנשים מבטלים, דברים שבאוכל הם לא מבטלים, כי הם מגיעים איסורי שבת. אומרת הגמרא הרבה שימר, בית החריץ קרמית. אתה מקשה מבית לחריץ, בשלמה חריץ, למיתם יקאי, חריץ, בדרך כלל, במהלך השנים, בסוף הוא יחסו אותו בכל. אלא, בית, למיתם יקאי, בית לא עשו לכיסוי בכל, ולכן, גם אם אני מחסה אותו בחול, אם אני לא מבטל את החול, זה לא, בבית לא, החול לא בטל. אומרת הגמרא, נתן רב נסה שרחב ארבעה, ראינו במשנה, שאם יש בין שתי החצרות, חריץ, ועל החריץ יש גשר, שהרוחב שלו לפחות 4 טפחים, אז זה מחבר, זה פתח. אומרת הגמרא, אמר רב לא שונו שנתן לרוחבו, אבל לאורכו, אפילו כל שונה, אם נתן לאורך, הוא נצם לאורך החריץ, והחריץ הוא רק 4 טפחים, אז הוא ממעט מ4 טפחים. אז זה כבר לא חריץ. שערי מיתו מ4 טפחים. וכן שתי גזוזות רעו, אמרנו שתי מריפסות, זו כנגד זו, אם הוא שם את הגשר, אם זה 4 טפחים, אז הוא מחשיב אותו, אפשר, זה כמו פתח, אפשר לערב ביחד. אמר רבה, הדה אמרת, זו כנגד זו אם. זו שלא לא כנגד זו לא, דווקא גזוזות רעות. אם המריפסות הן אחת מול השנייה, אבל הם לא, הם לא אחת מול השנייה. אז אי אפשר לערב. לא המרן, אלא שיש בין זו לזו 3 טפחים. דווקא אם ביניהם יש לפחות 3 טפחים. אבל אם זה עד 3 טפחים, אין בזה זה 3 טפחים, באורך, אז גזוזת רע עקומה היא. זו גזוזת רע עקומה, זו מרפסת עקומה, ולכן אפשר לעשות עם, לחבר אותה עם, עם גשר וזה בסדר. אומרת המשנה, מתבן שבין שתי חצרות, גבוה 10 טפחים. אנחנו מדברים עכשיו על, שוב, שיש ערימה של תבן, מתבן, בין שתי החצרות, שיש גובה 10 טפחים, ורוחב כמובן 4 טפחים, אז מהווים 2 והם מהווים 1, כי המתבן הזה, התבן הזה, הרמות של התבן, הם מפרידות, הם כמו מחיצה. טוב, אומרת המשנה, אלו מאכילים מכאן, ואלו מאכילים מכאן, כל אחד יבוא לו, יכול לבוא עם הכבשים שלו, עם השיפצח שלו, ולהביא אותם למתבן, כל אחד אוכל מהצד שלו, וזה בסדר. מה קרה פתאום? נתמעט התבן, מ10 טפחים פתאום,
בום, נפל. הם אכלו, ופתאום בום, נפל המטבן. הגובה נפל. אז מערבים אחד, ואם מערבים שניים. אז כבר, יש, אז כבר זה בעיה, כי בעצם יש פה פרצה. יש פה, אז כבר מערבים אחד, ואז לא שניים. אומרת גם מה אבונה ובלבד שלא ייתן לתוך קופתו ויאכיל, להם מותר להביא את הכבשים לתוך ה... ליד המטבן, אבל אסור להם, אסור לאדם מהזה לקחת קופה, לקחת ארגז, לקחת אבן, להביא הכבשה הקטנה לאכול, זה אסור. ולאוק משאר יאים להביא את הכבשה לשם, להעמיד אותה שם, מותר. ואמר אבונה, אמר רבי חנינא, מעמיד אדם את בהמתו. על גבי הסבים בשבת, אדם מותר להביא את הבהמה שלו, לראות על הסבים בשבת, זה בסדר. למה? כי לא חושבים שאדם בשבת יתלוש חס ושלום בשבת בשביל להאכיל הבהמה. זה לא חושבים. אבל אין מעמיד אדם את בהמתו לגבי מוקצה. למוקצה אסור לו להביא את הבהמה, מדוע? כי מוקצה לא חמור לאדם, וחושבים שאדם מביא, יביא את זה, הוא יאכל את זה, הוא גם מביא לה ממקום אחר. וזה חושבים ואסור. אם כך אומרת הגמרא, איך מותר לו להביא את הבהמות לתבן, אפילו לא לשים בארגז, להביא את הבהמות לתבן. הרי זה מוקצה. אומרת הגמרא, לא, הוא לא מביא אותה ממש, הוא לא מעמיד אותה. ידקיים לבא הפעה, ואז לה, ואחלה. זאת אומרת, אם הבמה נניח נמצאת כאן, היא רוצה ללכת לשם, הוא עומד בדרכה, הוא מכוון אותה, הוא כל הזמן עומד בדרכה, הוא מכוון אותה ללכת לקיר, למטבן. אבל זה לא שהוא באמת מעמיד אותה, מביא אותה לשם ממש, אלא הוא רק מכוון אותה על ידי איזשהו קיים לבא הפעה, הוא עומד מולה, וככה היא מגיעה למטבן ואוכלת. אומרת הגמרא, והתניה בית שבין, אומרת הגמרא, נתמעט התבן מהעשרה, ולא ייתן לתוך קופתו תבן, סליחה, ולא ייתן לתוך קופתו תבן. כתוב שאסור לשים מתוך הארגז שלו תבן, והתניא בית שבין שתי חצרות, ומילאו תבן, מהווים שניים ומהווים אחד. יש לנו בית בין שתי חצרות, מילאתי אותו תבן. מילאתי תבן. זה מקרה אחר. יש שתי חצרות, ביניהם בית. בית שהוא ממש עם תקרה. ומילאתי אותו, כל הבית מלא עכשיו תבן. ועכשיו מה? אז זה בעצם מחיצה, אין פה, הבית הזה פתוח בשני צדדים, אבל זה לא פתח, כי יש שם תבן. אז שם מה הדין? מהווים שניים ואין מהווים אחד, אבל זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, וזה נותן לתוך קופתו ויאכיל. כל אחד יכול לקחת ולהאכיל. נתמעט התבן מעשרה טפחים, שניהם אסורים. ברגע שהתבן פחות מעשרה טפחים, אז אפשר בעצם, זה לא מחיצה התבן, אז אפשר לעבור דרך הבית הזה, אז הבית הזה פתח, ולכן אסור. כיצד הוא עושה? מה עושים בזמן הזה? הרי פתאום התבטל העירוב, נועל את ביתו, הוא מבטל את רשותו. הוא נועל את הבית, לא מוציא דברים מהבית לחצר, מבטל את החצר לחצר השנייה, ואז אפשר לטלטל בחצר. הוא אסור, וחברו מותר, הוא אסור להוציא מהבית לחצר, וחברו מותר. וכן אתה אומר, בגוב של תבן, שבין שני תחומי שבת, אותו דבר, גוב של תבן, אם יש לנו איזה בור של תבן, בין שני תחומי שבת, אז גם אותו דין, כמו הזה, אם הוא מלא תבן, אז גם אסור לי, אז כל אחד מביא, זה כאילו מחיצה, ואם נאכל, אז נאכל. קטן עם מיית, זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, וזה נותן לתוך קופתו ויאכיל. אמרתי מה פה, למה מותר לשים בתוך הקופה ולהאכיל? אולי אני אכיל גם כאשר זה ייפול. אמרתי מה פה, פה אתה לא חושש למה? אמרי בית, כיוון דייקה מחיצות ותקרה, בגלל שיש תקרה, כי מפחית מין קרה לי מילתה. כשהתבן יפחות יפחות, אתה רואה את המרחק שלו כל הזמן מהתקרה, את המפלס של התבן. אתה רואה שזה יורד מהעשרה, אתה לא תיתן לבהמה. אבל מטבן, אחה, לא בנקרה מילתא, מטבן, שהוא עומד באוויר, אתה לא רואה שהוא יורד, יורד, פתאום ירד מעשרה, ואתה תמשיך לתת, אז לכן אסרו, רק תראו, להעמיד את הבהמה לאחים. אומרת גמרא, עשרה שרי. אומרת גמרא, אם זה עשרה טפחים, מותר, זה עדיין עכשיו מפסיק. שואלת גמרא, ואף אגב נמדה לתקרה טובה, גם אם התקרה של הבית היא 50 טפחים, אני אחרי יש שם בית 5 מטר, מילאתי אותו בתבן, ירד ירד את התבן, 10 טפחים עכשיו. אז מותר? הרי אפשר לעבור בקלות. אומרת גמרא, שמה מינה, מחיצות שאני מגיעה את התקרה, שמה מחיצות, את מה אתה רואה? שגם למרות שזה לא מגיע את התקרה,
יש פה מחיצה, זה נקרא מחיצה. אומרת הגמרא, אמר בריא לך בבית 13 חסר משהו, לא, מדובר פה, באמת אי אפשר להוכיח מפה לגבי מחיצות מגיעות לתקרה, כי מדובר שהבית כל גובהו, זה בית מאוד נמוך, כל גובהו הוא 13 טפחים, ועוד משהו. ואז ברגע שמפחית מעשרה, ברגע ש... ותבן עשרה, ובאגע שזה ירד מעשרה, אז זה כבר לא מגיע בכלל לשלושה טפחים סמוך לתקרה, וכבר זה... אז אין לנו מקום לעבור פה, זה גם לא לבוד, לא כלום, אז לכן זה לא... אז זה לא נחשב, אין פה מה להוכיח לגבי מחיצות שלא מגיעות לתקרה. אומרת הגמרא, ורבו נבוא לבן שואה, מה אפילו יותר מהבית עשרה טפחים? הגובה של הבית עשרה טפחים, אבל תבן, שבעה טפחים, שבעה ומשהו, וכל פחות משלושה, כן עבו דמי, ופה זה, אם זה פחות משלושה, אז זה לבוד. בית הגמרא, מה? מדובר פה כשהבית עשרה טפחים, אז כל פחות משלושה לבוד, נכון? נכון, נכון. אז מי שבא הבעיה, אני מבין, אני דוקטני פחות מעשרה. אם זה ירד מעשרה, זה כבר לא יהיה לבוד לתקרה, אז זה כבר לא יחשב צמוד לתקרה. אין לרבונה, בית רבי שואה, מה היא מעשרה? מה זה מעשרה? משיבה צריך להגיד. אומר לי מה, שלא יפחד, לא יפחד מתורת עשרה. משיבה תפחים למשהו, שזה לבוד, שזה תורת עשרה, דין עשרה. אבל לא עשרה ממש, כי באמת היא מטבן, פוחד גם. עד שיבה תפחים זה גם בסדר. אומרת הגמרא, במקרה ראינו שהמטבן ירד מעשרה תפחים, בשטח פתוח, לא המקרה עכשיו של בית, ראינו במשנה שהוא ירד מעשרה תפחים, שניהם אסורים. אומרת הגמרא, שמע מן מה אתה יכול ללמוד מזה, שדיורים הבאים בשבת, אסורים. שאם בשבת הגיעו דיורים, הרי מה קרה פה? אנחנו מבינים כרגע שבשבת המטבן יפחת, ואז זה אוסר. רגע, ביום שישי זה היה מותר, בשבת זה הגיע דיורים, אז רואים שזה אוסר גם באמצע שבת. מה נגמר אי אפשר להוכיח? כי אפשר לומר, להגיד, דיל מדהים התמיית מול. אולי מדובר פה, כשזה התמיית כבר ביום שישי. אומרת הגמרא, כיצד הוא עושה נועד ביתו, הוא מבטל רשותו. תארתי, גם נועד ביתו, וגם מבטל את רשותו. אומרת הגמרא, אחי כאמר, או נועד ביתו, ובעצם זה סוג של ביטול, או מבטל את רשותו בפה, ואומר, אני מבטל את החצר. זאת אומרת, או שהוא נועל, ככה הוא מגלט בדעתו, או שהוא מבטל באמירה. אומרת הגמרא, וביתם על עולם תארתי, כיוון דדשבי, אתם תטולי, צריך גם לנעול, למה? כיוון שהוא רגיל כל השבת להוציא, עכשיו הוא חייב לנעול את הדלת על מנת שיבטל, כי אחרת הוא כל הזמן ימשיך לטלטל. הוא אסור וחברו מותר, ברגע שהוא ביטל, אז הוא אסור וחברו מותר. אומרת הגמרא, פשיט הברור, לא צריך עד ההדר, אידך ובטילי, חברו אחרי זה ביטל לו בחזרה, ומה החידוש הקמה שמיין? דין מבטלים וחוזרים ומבטלים, אי אפשר לבטל ואחרי זה להחזיר, כמו שאמרנו, כשתת רבי יוחנן, בגלל שזה חוכה. וכן אתה אומר בגוף של תבן, שבין שתי תחומי שבת. פשיטה, ברור שזה אותו דין בגוף של תבן, בבור של תבן. לא צריך על הרבה כי ודה, אמר, יש לנו פה גוף של תבן בין שתי תחומי שבת. שני תחומי שבת, עכשיו זה משהו אחר. אבל אמרתי כמה גם, משני תחומי שבת, אז גם, אני לא מהתחום שבת הזה, אני לא יכול להגיע לצד השני, להביא את הבהמה לצד השני. אז אני מביא את המטבן, את הבהמה לצד הזה של המטבן. אומרת הגמרא, לא צריך עליה בעקיבא, דאמר, תחומים דאורייתא. פיה בעקיבא, תחום שבת הוא דאורייתא. אפילו אלפיים אמר, מה הוא תמה לגזור דין מתי לחלופי? חושים, שם, הוא מביא את הכבשה מפה, הוא מביא את הכבשה מפה, אולי הוא יביא לו את התבן מפה בטעות? כמה שמה שלא גוזרים את זה. אומרת המשנה, אנחנו עוברים לשאלה, איך עושים את השיתוף בפועל? כיצד משתתפים בשיתופי מבוי, במבוי? מניח את החבית, לוקחים יין, כמו שדיברנו, לוקחים יין, ואומר, הרי זו מזכה לכולם, הרי זו אני מזכה מזה לכל בני המבוי. מניח את החבית, כן? הוא מזכה להם על ידי, על מי יכול לזכות? הרי אנחנו יודעים שעל מנת לזכות, אני לא יכול לזכות בעצמי. מה זה, לזכות? זה זכי לאדם שלו בפניו, מישהו כמו שלוחו, הוא זוכה עבורו. מי יכול להיות שליח? מישהו שהוא לא אני. אני לא יכול לעצמי. מי זה אני ומי זה לא אני? אז בוא נראה במשנה מי זה אני ומי זה לא אני. ומזכה להם על ידי בנו ובתו הגדולים. אם זה בן גדול או בת גדולה, שהם לא אוכלים אצלי, הם לא חלק ממני, אז אני יכול לזכות על אדם.
הבן הנשוי שלי מגיע, אני יכול לזכות אותו כי הוא רשות אחרת. או על ידי עבדו ושפחתו העבריים, שהם מנהלים חשבון נפרד. או על ידי אשתו, שהיא גם, יש לה איזשהו, אפשר לתת לה מתנה, שזה יהיה שלה. אבל אני לא מזכה לה, לא מזכה לבני המבוי, לא על ידי בנו ואיתו הקטנים, שהם אוכלים אצלו והם הם בעצם, החשבון שלהם זה החשבון שלו. ולא על ידי עבדו ושפחתו הכנעניים, מפני שידע, כדו, אומרת הגמרא, מה ויהודה, חבית של שיתופי מבואות, צריך להגביה מן הקרקע, טפח, הוא רוצה לזכות, אז הוא צריך להגביה מהקרקע, טפח, אם הוא לא הגביה, אז הוא לא קנה, אמר רבה, נתרתם מיליסה ודפומבדית אמרינו, שני הדברים הללו, שנראה, אז זה הסווי של פומבדיטה, הם אמרו אותו, אז כנים של פומבדיטה. חדה, אידך, המקדש, אם טעם אלו לוגמיו, יצא, ואם לאו, לא יצא. אדם שעושה קידוש, הוא צריך איתום לפחות מלו לוגמיו, על מנת לצאת. כן, ואם לא, לא יצא. אמר, חביבה, ענם יסווי פומבדיטה, אמרינו, עוד דבר שזקני פומבדיטה אמרו, מה? דמר ויהודה אמר שמואל, עושים מדורה לחיה בשבת. יולדת שילדה בשבת, או לפני שבת, ועכשיו צריכה שיהיה לך, קר לה, עושים לה מדורה בשבת, כי היא חולה שיש בו סכנה. סבור מינה, חשבו, דווקא לחיה אין, אבל לחולה לא, ודווקא בימות הגשמים כן, אין, בימות החמה לא, בקיץ לא. יתמר, אמר הבכי, ברבין, אמר שמואל, הקיס דם ונצטנן, עושים למדורה בשבת, אפילו בתקופת המוז. כי אנשים לפעמים מקבלים חום וקר להם, אפילו בקיץ. צריך לדאוג לזה. ולכן גם חיה וגם מסוג חולה, אפילו בקיץ, ואפילו גם חולה. אמר המאמר, ענה מסווה דה פומבדיטה אמרינו, עוד משהו שזקני פומבדיטה אמרו, דה התמרי זו אשרה, סתם, איך אנחנו יודעים מה זה אשרה שעשו אותה לשם עבודה זרה? אמר רב, כל שם שעשתה עבודה זרה, שומרים אותה, והם תואמים מפירותיה. כל עץ שהם לא תואמים מהפירות שלו, אז זה נקרא אשרה. עד כאן להיום, דף ע"ט.